שלום חברים, סרטון קצר שמסביר איך להתחבר עם האפליקציה של רוידמי לשואב הרובוטי רוידמי איף פלוס. שמתי לב שהרבה מסתבכים עם הפעולה הפשוטה הזו, אז בואו נעשה את זה כאן מסודר. קודם כל מורידים כמובן את האפליקציה של רוידמי, מה שאתם רואים באמצע, ניכנס אליה. חשוב מאוד בשלב הזה שהשואב יהיה דולק כמובן, ושתלחצו על הכפתור האמצעי והשמאלי ביחד לכמה שניות עד שתקבלו את ההודעה של השואב שהרשת הופסה, ואז תמשיכו בתהליך. ונלחץ למטה על הכפתור האדום Add Device. כרגע האפליקציה מבקשת אישור להדליק את הווי-פיי של המכשיר הטלפון, אז אנחנו עושים OK ומדליקים את הווי-פיי, וזהו בעצם, רק מדליקים את הווי-פיי וחוזרים אחורה. עכשיו היא מבקשת אישור להדליק גם את הבלוטוס במכשיר הטלפון, אנחנו מאשרים. וכפי שאפשר לראות, הרובוט כבר מופיע. כמובן שהוא צריך להיות דולק בפעולה הזו, כדי שנוכל למצוא אותו. אתם מוכרים את הרובוט. ובמסך הבא, האפליקציה מבקשת ממכם להתחבר לווי-פיי לרשת הביתית. זאת אומרת, לבחור את הראוטר שלכם ולהזין את הסיסמה. שימו לב, רק לרשת של 2.4 ג'יגה. יש כאלה שיש להם בבית ראוטר שיופיע לכם 2.4 וגם 5. אתם מתחברים רק ל-2.4. אז אתם לוחצים על הראשון, בוחרים את הרשת האלחוטית הביתית שלכם, שלי זה הרשת הראשונה. מכניסים את הסיסמה. ועושים נקסט. האפליקציה מבקשת אישור להתחבר ולחבר את הרובוט, את השואב הרובוטי לרשת הביתית שלכם. אתם מאשרים את זה כמובן. תקבלו הודעה מהשואב הרובוטי כמו ששמעתם. ואחרי שיהיה לנו פה 4V בצד בצבע אדום, האפליקציה מחוברת לשואב ונוכל להתחיל. זה הכל, האפליקציה מחוברת לשואב ברגע שאני אלחץ על הכפתור הכחול למטה. אתם כבר יכולים לשלוט על השואב דרך האפליקציה. אצלי אתם רואים כבר את המפה, כי השואב כבר עבד בבית וסימן את המפה של כל הבית שלי. אבל בעיקרון אתם תראו פה מפה ריקה ואפשרות ללחוץ למשל על הכפתור הזה. ואז השואב יתחיל לעבוד. תודה רבה, מקווה שנהנתם. אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק, תירשמו לערוץ היוטיוב שלנו. זה מאוד יעזור לי, ומקווה שנהנתם כמובן. יאללה ביי.